בריאת העולם, כתבה ריקי זקן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. היה חושך ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ביום הראשון אמר אלוקים, ויהי אור. וראה כי טוב האור, והבדילו מן החושך. לאור קרא יום, ולחושך קרא לילה. ביום השני אמר אלוקים, יהי רקיע. והבדיל המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע, וקרא לרקיע שמיים. ביום השלישי אמר אלוקים, ותראה יבשה. ליבשה קרא ארץ, ולמקווה המים קרא ים. וראה כי טוב, ומילא הארץ דשא ועשב ועצים לרוב. ביום הרביעי אמר אלוקים, ויהי מאורות ברקיע השמיים. להבדיל בין היום ובין הלילה, להבדיל בין האור ובין החושך. המאור הגדול, השמש, המאור הקטן, ירח, ואת הכוכבים. ביום החמישי ברא אלוקים את בעלי החיים, וראה כי טוב, וברכם שיתרבו. ביום השישי ברא אלוקים את האדם, וברכו להתרבות ולמלא את הארץ בבנים ובבנות. ביום השביעי וישבות אלוקים מכל מלאכתו אשר עשה, וברך את היום השביעי וקידש אותו, כי בו שבת. גן עדן, כתבה ריקי זקן. ויתה אלוקים גן בעדן, ושם שם את האדם אשר יצר. וסביבו כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. ואת עץ החיים ועץ הדעת, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. ארבעה נערות זרמו מן הנהר, פישון, גיחון, חידקל ופרט. ציווה אלוקים על אדם לשמור על הגן הנפלא, להנות ולאכול מפירות עצי הגן, מלבד מעץ החיים ומלבד מעץ הדעת. אלוקים אסר על האדם לאכול מעץ החיים ומעץ הדעת, טוב ורע.
ואמר אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו. ושלח את בעלי החיים שיהיו לאדם, לחברים. אדם וחווה, כתבה ריקי זקן. בגן עדן עצים מכל הסוגים. עצים רעננים, תמירים, מניבי פרי. ומכולם מותר לאכול, ומכל העצים כולם מותר ליהנות מיופיים. ובגן עדן שני עצים בלבד אשר אסורים למאכל. עץ החיים ועץ הדעת, טוב ורע. את אדם וחווה הזהיר אלוקים מאלו העצים, אלו עצים אשר להם למאכל אסורים. יום אחד אל הגן הגיע נחש. ראה נחש את חווה, את עיניה מניחה על עץ הדעת. התקרב אל חווה הנחש ולחש. טוב עץ הדעת, בואי יחד נטעם. חווה חששה, והנחש המשיך לנסות. החלי, הוא אמר, שום דבר רע לא יכול לקרות. טוב העץ למאכל, ותאווהו לעיניים, טעמו ממנו השניים. לחווה היה כה טעים, רצה וכיבדה את אדם בפרי עץ הדעת המקסים. ונשמע עליהם קולו של אלוקים, אדם וחווה מבועלים. התחבאו בגן עדן בין העצים. קרא אלוקים אל אדם ושאל, אמין העץ אשר ציוויתיך לא לאכול, האם ממנו אכלת? ענה אדם, זו חווה נתנה לי לטעום מן הפרי. שאל את חווה אלוקים, מה עשית? ענתה חווה, זה הנחש שנתן לי לטעום מן הפרי. אל הנחש פנה אלוקים, והנחש שתק עדים. הנחש קיבל עונשו
לעד יזחלו על כחונו. ואדם וחווה עצובים גורשו מגן עדן לעולמים. נוח והמבול, כתבה ריקי זקן. איש צדיק תמים היה בדורותיו, נוח. ולנוח שלושה בנים לתפארת, שם חם ויפת. נוח מצא חן בעיני האל. באותם הימים זה קרה, על הארץ השתלט היצר הרע. מחשבות רעות מלאו בבני האדם, דבר אשר העציב את אלוקים. בישר אלוקים לנוח כי יבוא מבול מים על הארץ, וכל אשר בה יגווה. ציווה אלוקים את נוח, עשה לך תיבת עצי גופר גדולה וחזקה. ומכל החי שניים עבה איתך, זכר ונקבה, למען יחיו עמך בתיבה. עוף ורמס ובהמה ומזון לכולם. נוח פועל בונה תיבה כמצוות האל, ולתיבה נכנסים שניים שניים מכל בעלי החיים. ולתיבה נכנס נוח ובני משפחתו נכנסו, וארובות השמיים נפתחו. 40 יום היה מבול, המים על הארץ רבו. כיסו המים את פסגות הערים, מחוץ לתיבה המים סוערים, והתיבה שטה על פני המים. וכל אשר מחוץ לתיבה חרב וגבה. מקץ 40 ימים נוח חלון פתח, ואת העורב שלח שיבדוק האם יבשה האדמה. והעורב יצא ושב מהר על עקבותיו אל התיבה. הזמן שכח ושוב נוח חלון פתח, ואת היונה שלח. לא מצאה יונה מנוח הקטנה, מיירה ושבה אל התיבה. כעבור 7 ימים נוח חלון פתח בשנית, את היונה שלח. היונה שבה אל התיבה ועלה זית במקורה. ידע נוח כי קלו המים הגדולים מעל הארץ לעולמים. נוח את התיבה פתח וכולם יצאו, ותפילת שלום בפיהם נשאו. הבטיח האל, לא יהיה עוד מבול כזה, לא יהיה עוד, ושלח על הארץ עוד. עוד קשת בענן, גדולה וזוהרת, מחייכת לכולם, עוד לעולם, לעולם.
יוסף ואחיו, כתבה ריקי זקן. שני מסר בנים נולדו ליעקב אבינו. בני לאה, בכור יעקב, ראובן, אחריו נולדו שמעון, לוי, יהודה יששכר וזבולון. בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. בני רחל, יוסף ובנימין. יעקב אהב את יוסף יותר מכל בניו ועשה לו כתונת פסים. ראו האחים את יוסף בכתונת הפסים, ראו שיעקב אוהב את יוסף יותר מיתר האחים. ליבם התמלא שנאה ולא יכלו לדברו לשלום. לילה אחד חלם יוסף חלום, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו אלומות בשדה, וקמה אלומתו של יוסף וניצבה לה אלומות אחיו משתחוות לה. שמעו האחים את חלום יוסף, בערה שנאתם עוד יותר על יוסף ועל חלומו. חשו אחיו כי יוסף רוצה למשול מעליהם. לילה אחר יוסף נרדם, יוסף שוב חלם, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו השמש והירח ואחד עשר כוכבים ליוסף משתחווים. ואחיו המקנאים הפכו לו לשונאים. באחד הימים יצאו האחים לראות את הצאן, ראו את יוסף קרב עליהם מרחוק. אמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות, וביקשו להתנכל לו. הגיע יוסף אל אחיו, הם תפסו אותו, פשטו את כתונת הפסים מעליו וישליחו לבור. מרחוק ראו האחים ישמעאלים רוכבים על גמלים למצרים, העלו את יוסף מן הבור, לישמעאלים מכרו אותו. קנו הישמעאלים את יוסף מהאחים, שיהיה להם לעבד במצרים. לקחו האחים את כתונת הפסים אשר פשטו מיוסף, הטבילו הכתונת בדם של טורף, והביאו אל יעקב אביהם.
אמרו האחים לאביהם, בעל חיים גדול וטורף, פגע באחינו, יוסף. יעקב התאבל על מות יוסף, בנו האהוב הקטן, הרבה זמן. יעקב לא ידע שיוסף חי במצרים. קנה את יוסף מיד הישמעאלים, סריס פרעו, פוטיפר, ויוסף מצא חן בעיני השר. ראה פוטיפר כי כל אשר עושה יוסף מצליח נהדר, ואהב את יוסף. ונתן בידיו את ביתו, ונתן בידי יוסף את כל אשר לו. ונשלחה ברכה חיש לביתו ולשדהו של האיש אשר קנה את יוסף. משה בתיבה, כתבה ריקי זקן. וילך אמרם איש מבית לוי, ויקח את יוכבת בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לאמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעו, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעו את התיבה, בשקט התקרבה, ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעו. האם תרצה הנסיכה שאלך ואבי בשמחה לתינוק, אישה, מניקה? בת פרעו הסכימה, והביאה מרים את יוכבת, אמה.
אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה, יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיו. יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים, בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורין. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעה הרבה פעמים, אמר לפרעה, שלח את עמי, ופרעה לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעה האמין שנועדנו להיות בני חורין. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיארנו, עד ים סוף, הגענו. ופרעה התחרט, שירשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם, עיקה במתאו, על הים. ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים. עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו. מכה שנייה,
ומים נקיים. המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות ברחובות. ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכל הרבה. ופרעה לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נתה משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעה לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו. עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על הר סיני, כל שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית ההר עומדים חרדים. כל שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מנהר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר,
לא תעשה פסל ואליו תשתחווה. לא תישא את שם השם לשווא. זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך. לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע. שירת הים, כתבה ריקי זקן. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו לאל. זמרת ישועה שאת ים סוף בקע והצילם ביד חזקה. שרו לאל, עושה האותות והמופתים, שרו לאל, כי כעת הם חופשיים. גם עמים שמעו, כולם נפלאותיו ראו, נאחזו בפחד ונמוגו. ותיקח מרים הנביאה, אחות משה ואהרון, בידה את התוף. ובנות ישראל יצאו עמה במחולות. שרה מרים, שירו כולם, הודו לבורא עולם. אשר המתיק לישראל את המים.